sensation. She makes me wonder if you know what we're looking for. Oh, baby, I wanna keep my reputation. I'm a sensation. You try me once, you beg for more. תרשו לי להציג את עצמי, קוראים לי צ'רלי, ואני הקוסם של נמל חיפה. דיוויד קופרפילד העלים את פסל החירות, אני מעלים מכולות. מכולה מגיעה לנמל, צ'רלי עושה הוקוס פוקוס, מכולה מחכה מחוץ לנמל, בלי ניירות, בלי ביקורת, ובלי שאף אחד ידע שיהיה פעם הגיע לפה, והיופי הוא שכל אחד יכול ליהנות מהמופע. רק צריך לשלם על הכרטיס, אה? عطي رقم السيارة. טוב, עכשיו בואו נדבר תכלס, איך שאומרים אצלכם הערבים. תכלס זה ביידיש. וואלה. וואלה, זה שלנו. סליחה, מי זה? בן דוד. שלו. شوف منظرك زي القرصون عامل خالد حسين كيفك يا زلمه شكلك زي اللي هالسهره من اوكسفورد كيف والله يمسيو وركاش مش المفروض تكون بامستردام انت رجعت خلاص والله كيف الوقت بمرق 2 كيف كان يوروب جنة كانت حد ما جو ايسس هذول خربوا الدنيا مين ايسس داعش اللي انت لسه بتسوق التريلر هذا؟ عندي اقتراح لإلك شوف خالد وحياة ربك يا زلمه ماليش بهالشغلات ايش تحكي؟ ورطت كفايه يا زلمه بحياتي خلص يعني كزن حياتك مش ورطه كل اللي بطلبه منك بتيجي نص يوم بتفوت ناخذ هالكونتينر بصبحنا وبنطلع بس 20,000 شيكل؟ دولار عندي وقت لشيكل؟ دولار نص يوم طب 20,000 absolutely בן דוד של הבן דוד, אה? אהבתי! טוב, בוא נדבר דוגרי. כשמישהו נותן לי מעטפה כזאת, אני מעביר את המכולה שלו ל-17 ג' זה מחסן שלי מחוץ לנמל. יהיו 3 מכולות, האמצעית שלכם. אתה בא אוסף אותה, מה זה תם המופע? אבל אתם שניכם, איך אומרים, בעלי חזות מסוימת. עכשיו, אני מניח שזה לא חומר נפץ, כי שני ערבים לא צריכים להביא חומר נפץ מאירופה, אה? אבל אם אני אגלה שאני עזרתי לכם לבצע פיגוע או משהו כזה, שיהיה לכם ברור, ששום מעטפה לא תעזור לכם. אה? Ανάμεσα καλή πολύ και τσάνιο Ευρήκα το Θεό τον επουράνιο Αντάμωσα το φίλο μου το μερτικά Με τα βαριά τσιγάρα και τα σερτικά Και φούμα στα μποτσαλάκια Αγίους έβλεπα και αγγελάκια Και φούμα στη φρεατίδα Ότι μ' απάταγες απεισινίδα Να περί
κρύψω την τροπή σου δεν προχώραγα. Κρυφά μες στον Περαία κυκλοφόραγα. Στα μάτια μου ένα... מה נשמע, בוס? מה נשמע, ציון? הכל טוב. זה משהו קטן מצ'רלי, מהנמל. תהיה בריא. הרבה נחת, בוס. דרישת שלום למלכה. דרישת שלום. הרומני פה. דויז יתרון, מה שלומך? בסדר. זה המתנה של פוסטי מבוקרסט. לא הצליח להגיע. בסדר. גולן. Ό,τι μ' απάταγες απιστίδα. Και φούμα φούμα στα πορσά. יאסו סלומון, מזל טוב להביא החתן. חבר הכנסת, צח עוז. עשית לי כבוד גדול מאוד. העונג כולו שלי. עניין במשרד? טיפן. יאסו סרטקי! סנורקל, סנורקל. סלחוב, סולומון. תודה, סנורקל. איפה החתן המיועד? החתן המיועד מתעכב קצת. הוא עכשיו בהייטק, ידעת זה? הוא עושה אפליקציה של קזינו. אתה לא צריך ללכת לקזינו, הקזינו בא אליך, הבנת? זה גומר לכם הרבה עבודה, אה? לא צריך להפוך שולחנות, אה? תהנה לך, יש כפתטה שאתה רואה. כפתטה? מי עוד פה? אבא, בואו נרקוד, בואו נרקוד! ה-USP שלנו יושב על האלגוריתם, זה מה שחשוב. באלגוריתם. באלגוריתם. לילה טוב, יעל. אז בוא נדאג שזה יהיה גדול, שזה יהיה ענק, אוקיי, בסדר? בסדר גמור, אני אגיד את זה ללירון, אני עושה את זה מחר על הבוקר. לא מחר על הבוקר, שיעשה את זה עכשיו. נו די, אין לי כוח לאב הזה, כולם פה מחפשים לי תירוצים לא לעבוד. ג'וני, 10:30 בלילה, רודשו מתחיל רק עוד חודשיים, בחייך, אנשים לא צריכים לעבוד בשעות כאלה. שחררתי את כולם הביתה. מה? כן, מה? גם אתה לא צריך להיות פה, יש לך את המסיבה של אבא שלך. כן, אני יודע, אני עוד מעט הולך, פשוט יש מיליון דברים לעשות, ושבוע הבא אני לא פה, ואחרי זה ירח דבש. אוקיי. ובלי ששמת לב, אנחנו בפאקינג פאולו-אלטו. היי, ג'וני, אחונה צ'יל דה פאק אאוט, די. אתה מתחתן השבוע, בן אדם. או, בבקשה, שרי. די. די, נו. שרי, מאמי, מה שלומך? אמא שלך נחתה כבר? נחתה, לפני שעתיים. זאתי גם ללוויה של עצמה תאחר, בוא תגיד לי מהקבר ששמנתי. איך במסיבה? פאפה כבר סיכר? איזה מסיבה, מאמי? אני במשרד, יש לי מלא עבודה. ג'וני, שרי, פאפה מארגן לך מסיבה, אתה צריך ללכת? מאמי, אבא שלי אני אומר שהוא מארגן לי מסיבה, אבל המסיבה היא לא בשבילי. וחוץ מזה, יש לו את גולן, אז הכל טוב. מה אני אגיד לך? הוא בטח עמוז, סולומון. אתה יודע איך עובד קשה, עוד לפני החתונה. אבל אני יכול לשלוח לך וציון, תוך 20 דקות הוא יהיה פה. זה לא משנה. אין טעם לזה. אני מכיר אותו, הוא לא... הוא שונא את האירועים האלה, הוא גם לא מכיר אף אחד. נלך הביתה לישון. ביי. לילה טוב, דוד. טוב. אני רק מקווה שלחתונה שלו הוא יגיע עם כל ההייטקס הזה, אה? שייבן. טוב, אני חושבת שאתה צריך ללכת, אבל תעשה מה שאתה מבין. לא, אני רואה את ממה, אז נדבר אחר כך. אם אתה כן הולך, תמסור דרכי פאפה, טוב? נשתפות מנהל מהפסקה. Maman, ça va bien le rouge. Toi, pourtant, je t'avais dit que c'était pas ta couleur. Je suis trop contente de te voir. Moi aussi, il y a beaucoup à voir. Il paraît que la nourriture en Israël est très très bonne. Hein. Bon, on peut peut-être se débarrasser de ces paparazzis. À Paris aussi, il y a une cour après, mais là-bas, je sais les semer. Maman, les paparazzis sont là pour moi. היי, זיקומיו. זה אפליקציה נחמד, זה בן שלי תכנת, ידעת זה? אתה לא צריך ללכת לקזינו, הקזינו בא אליך. דיו סנטו, סייטה? איפה יצא הסייטה הזה עכשיו? איזו, אתה מסתיר לי את השמש ואני פה עם איזה זוג קינגים מפרק קרואטי באפליקציה שלך. אתה רציני איתי? ניסו לחסל אותך ואתה בפוקר פייס? אבא, איך? זה אפודים קרמי, מקנדה. זה $10,000 חתיכה. סידר לי את זה סנורקל. אני מצטער שלא באתי אתמול. טוב מאוד שלא באת אתמול, רק זה היה חסר לנו. בואי זו,
אני רוצה להראות לך משהו. את האפליקציה הזאת אתה צריך לתקן. מה יש לתקן? יותר זריז. לוקח לו הרבה זמן עד שהוא עונה לי. למי? הקרואטי, לא ראית? בסדר, הוא חושב. הוא חושב? דוד סולומון. גילו לי, אתם השתגעתם לגמרי? מה קורה פה? מה אתה גון, אתה יכול להגיד לי מה קורה פה? עוד רגע תבין. אבא, זה ציון. היו משחקים איתו פרה עיוורת בחושך. אתה מכיר אותו מהיום שהוא נולד. ויש לי גם הכבוד להכיר אותו ביום שהוא ימות. אני ידעתי מה הסיבה שאני לא בא לבקר פה יותר. אני לא רוצה להיות קשור לחרא הזה. חכה רגע, ג'וני. ציון, ספר לג'וני מה סיפרת לגולן ולי. קבקוב חזר. צ'רלי, הבן זונה עובד בשבילו. איך קבקוב? מה? על מה הוא מדבר? קבקוב בא לחסל אותי. אני על הכוונת שלו, על זה הוא מדבר. סולומון, אתה חייב להאמין לי, לא רציתי לעשות את זה. זה צ'רלי, הוא סחט אותי. הבן זונה הזה צילם אותי, מישהי שעובדת בנמל. אמר, יראה את זה למלכה. אל תדאג, ציון. אני לא אספר כלום למלכה. תתפטר מציון, ואחר כך תעלים את הקוסם של הנמל, את צ'רלי, בן של 1000 סרדינים. המעטפה שלו עוד אצלי בז'קט. ראית דבר כזה? נגמור עם הבוגדים, אחר כך נתארגן למלחמה. איזה מלחמה? תגיד לי, אתה השתגעת לגמרי? הבן אדם הזה לא לקח מאיתנו מספיק. אתה הבטחת לי שזה נגמר, וזה אף פעם לא ייגמר. זה לא ייגמר עד שקבקוב לא יהיה קבור מת עמוק באדמה. 10 שנים אני חיכיתי ליום הזה. 10 שנים. בהלוויה של אמא שלך, שאמרו לי באוזן שהוא ברח מהארץ, כבר אז ידעתי שיום אחד הוא יחזור. אתה בנס גדול יצאת מהפיצוץ ההוא בחיים. ואני לא מוכן לקחת יותר צ'ארלסון. זהו, נגמר. אני יורד עכשיו למחתרת, ואתה מבטל את החתונה הזאת. תגיד, אתה נורמלי? אני לא מבטל את החתונה הזאת. יש לי 200 אורחים שמגיעים מחו"ל, אני לא מבטל אותה. ג'וני, אני מבין שאתה לא בביזנס הזה. ואני מכבד אותך מאוד, יש לי רספקט גדול בשבילך. אתה יודע, אני ממליץ לכולם על האפליקציה שלך. אני אומר להם, ראיתם? זה הבן שלי עשה. באייפד עשה קזינו. לא צריך ללכת לקזינו, הקזינו בא אליך. אני רוצה שתאמין לי שאני עושה את כל זה לטובתך. אבא, אני לא מוותר על החתונה הזאת. אני סומך עליך שאתה תדע לטפל בזה כמו שצריך. או, אתה סומך על אבא שלך, זה מילים חשובות. אני צריך ממך איזה טובה קטנה. ניסו, הפפלה. איזה בקשה עכשיו? אני בכלל לא אמור להיות פה, אני אמור ללכת לארוחת צהריים עם נטלי, ואני אמור לחזור למשרד, יש לי פרזנטציה ענקית עוד כמה. אתה צודק, זה חשוב, אני לא אמרתי שלא, זה רק בקשה קטנה מאוד. בסך הכל אתה צריך לנסוע לפליישמן. מי זה פליישמן? מי זה פליישמן? Les joues un peu trop rouges. Pas terrible le maquillage. Merci, maman. Très gentil. De rien. C'est la vérité. Alors, c'est qui tous les verres? C'est le côté de Johnny. Ah bon? Et son oncle Albert? Mais voyons, tu ne peux pas le mettre à la même table que les cousines de Nice. Ils ne se parlent plus depuis le drame de Genève. Pardon, maman. Si tu gardais un peu plus le contact avec la famille, tu serais au courant. Non, tiens, on va mettre oncle Albert ici. Impossible. Là, c'est la place du maire. Ok. Alors, là. Là, c'est le commandant Schnorkel de la police. Alors, on va le mettre là. Ça, c'est la table des ouvriers du port. Je peux mettre Albert ici, à côté du ministre des Infrastructures. Le ministre des Infrastructures, la police, la mer. Dis-moi, avec qui tu te maries exactement? C'est pas ce que tu crois. Ah ouais? Parce que là, à t'entendre, on dirait que tu te maries avec le parrain. Maman, de quoi tu parles? C'est des conneries. Johnny, il est très loin d'être ce que tu penses. C'est une âme délicate. Il développe des applications. היי, אינגלה, איך אתה? מה שלומך, גולן? שלומי די מחורבן, שנורקל. מישהו ירה בדוד שלי אתמול.
זה נראה לך הגיוני שמנסים להתנקש בו במסיבה שאתה נוכח בה? אתה לא אמור להיות ניצב אחראי על משפחות פשע? איזו מין לקיחת אחריות זו? זה לא יעבור בשקט. שנורקל, תתפסו את הבן זונה. כולנו באותה סירה, אינגלה. בטיטניק. סער שאבא גרר אותך לזה, אני יודע שאתה סובל. כדי לגמור עם זה כמה שיותר מהר, כדי שתוכל לחזור להיות ג'וני של ההייטק. פאקינג קבאקו. אמא שלו זונה. זונה שמתה בלידה. אוהב להגיד שזה הבן אדם הראשון שהוא הרג בחייו. אחרי הבלגן עם אמא שלך. הוצץ באפריקה. התקמבן שם על ייעוץ ביטחוני לגנרל מושחת בקונגו. הוא השתלט שם על מכרות והתחיל לעשות כסף גדול בהברחות של כל מה שאפשר להוציא מהאדמה. נפט, זהב, אורניום, הוא מכר לאיראנים. בכסף שהוא עשה, קבאקוב הקים צבא של צ'צ'נים. זאת הייתה טעות. אחרי שהוא שדד בסיס רוסי של נשק כימי, פוטין תקע אותו בכלא הכי שמור ברוסיה. גם משם הוא ברח. בקושי. ואז כולם מנסים לחסל אותו. ה-CIA, המוסד, הקג"ב הגיעו הכי רחוק. במסעדה באיסטנבול, סוכן שלהם הצליח להרעיל את קבאקוב. הוא היה בקומה 3 שבועות. כשהוא סוף סוף התעורר, הוא חדר לבית של הסוכן שהרעיל אותו, רצח אותו, את אשתו, 3 ילדים שלו, ואת הכלב. עכשיו, לא איזה רועה גרמני או משהו. צ'יוואווה. עכשיו תגיד לי אתה, איזה בן זונה מטורף, הורג פאקינג צ'יוואווה. Ненавижу израильский климат. Ну и что ты планируешь дальше делать? Во-первых, избавься от этих чеченских недоумков, которые облажались грекам. Я плачу за работу. За промахи теперь они будут платить. Его сынок женится в четверг. Что, после вчерашнего? Думаешь, он там показывает свою рожу на свадьбе? Да пес с ним. Главное, чтобы мы там были. А если он в четверг не приедет к своему сыну на свадьбу, то в пятницу он приедет к нему на его похороны. Грамотно. Ma chérie, moi qui pensais que tu te mariais avec un loser israélien, mais s'il y a le maire, le ministre et tout le gratin. Mais il faut absolument élever le niveau, ma chérie. Impossible autrement. Tu sais, quand moi, je me suis mariée à l'hôtel Crillon, à Paris, il y avait du champagne qui coulait à flot, du caviar. Et des fleurs. Des vraies fleurs. Des orchidées blanches majestiques. Maman, le mariage est dans 3 jours. Je vais pas commencer à tout changer maintenant. On peut au moins changer les fleurs. Non, mais quel est le problème avec les tulipes blanches royales? Ça, c'est sûr que des gens ordinaires n'y feront pas la différence. Mais toi, ma chérie, ils te font un mariage haut de gamme, haut en couleur, chic, classe et tout le tralala. Et je dis juste qu'une petite dépense de 30, 40 000 euros fera toute la différence. 40 000 euros? Oui. Pour des fleurs? Oui. Maman, s'il ne peut pas les fumer, Johnny ne serait jamais d'accord. Alors fais comme tu veux. Moi, je me suis déjà mariée. 3 fois même, dont une fois à l'hôtel Crillon. Mais si toi, mademoiselle, tu sais tout mieux que tout le monde, vas-y, débrouille-toi toute seule. Maman? Oui. Au balcon. יאללה בוא, זה כאן, פיז'וניקוס. חלאס עם הפיז'וניקוס, אנחנו לא בבית אצל סבתא. מה עדיף פיז'ונס? כן, מה אפשר לעזור? עושים את פליישמן, סלומון סלניקי שלח אותנו. תמתנו. ליצי,
מה אתה עושה? אתה רציני איתי? אל תדבר שטויות, נקי. כנסו. פליישמן? ג'וני סלוניקי. מי זה פליישמן? סע עם גולן אליו ותן לו את הרשימה הזאת. אוי, נו באמת, למה אתה שולח אותי? תשלח את גולן לבד. אני לא ראיתי את פליישמן איזה 50-60 שנה, והוא יש לו חוב אליי עוד משהיה ילד, באושוויץ. עכשיו אתה דומה לי 2 טיפות מים, בדיוק כמו אני הייתי אז. הוא יזהה אותך ככה. אני לא יכול לצאת מהבית. מזהה אותי? נו, בוודאי. קראתי בלאישה. מה, באת לקבל ברכה לחתונה, אה? קבקוב חזר לארץ. אוי והזמיר. אבא צריך את העזרה שלך. הוא ביקש את זה. אני אעשה הכל בשביל המשפחה שלך, אבל קבקוב... שיינה. אורבך! הוא יטפל בכם. תודה רבה, רי פליישמן, תודה. יש חובות שלא כדאי לקחת לקבר. חזק ברוך. מה קורה? בואנה, קזינו בא אליך. בוא. יש פה רולטה? Well, you have to see the numbers. If you see the numbers, Johnny's here. Yeah. Okay. Hey, Claire, I'm so sorry. We have to reschedule for today. No. שלום. Yeah. אהלן. נעים מאוד. אני דורון. אני השותף של ג'וני. נעים מאוד, גולן. גולן הבן דוד. גולן, הבן דוד. אתה יודע, אני מכיר את ג'וני מאז הצבא. אתה הקרוב משפחה הראשון שאני פוגש באופן אישי. כן, אוהב להפריד בין העולמות. כאילו מזוות רווקים לא נתן לי לארגן לו. אני מארגן לו. כן, אתה יודע מה תבוא, אתה מוזמן. תגיע היום בערב ככה, אנחנו נשארים פה אחרי עבודה, הולך להיות בוננזה. בוננזה. סגור, אני לא אפסיד בוננזה כזו בחיים. להביא משהו? לא, תדאג, הכל פיקס. פיקס. באתי בזה. הכל בסדר, קבעתי איתה לעוד יומיים כאן במשרד. מעולה. גולן, מגיע למסיבה היום בערב. שמע, אני מצטער שלא הזמנתי אותך. לא ידעתי אם זה יתאים לך, זה גם ממש לא מה שאתה רגיל אליו. הכל בסדר, פיז'וניקוס. ההזמנה התקבלה. יהיה בוננזה. היי. זוז? כן, שנייה. אתה רוצה לראות את הסרט שהכנו לו למסיבה? חבל, בוא תראה. שרי, מה שלום אמא שלך? מעשנת במרפסת. זאת אומרת, במה שנשאר ממנה. נראית כמו יער הגשם. הגיעו כל כך הרבה בוקי, מראש העיר, שר השיכון, ומישהו, קבקוב, ששלח פרטים לבנים. קבקוב? זה באנגלית. Dear Natalie and Johnny, best wishes, all my love, לב קבקוב. מי זה ממי? ממי, אני כבר אחזור אלייך, אוקיי? קבקוב שלח פרחים לדירה שלי. אנחנו צריכים לאסוף את נטלי, את האמא שלה, ולנסוע לאי. לא, אני לא בורח לשום מקום, לא. ג'וני. ג'וני. מי המטומטם שלח את זה לקבוצה? הלו ביצ'ז, מה המצב? ברוכים הבאים לבלוג שלי, צבעי הקשת ברשת, אני איזי, השושן הכי צחור במדינה, אם לא שואלים את האקסים שלי. השבוע אנחנו נדבר על האורחידאות של מלך תאילנד, הוורדים הנדירים של ניל בעלי שהחיה עם דס במו ידיו העדינות, אך המסוקסות, אם אתם יודעות למה אני מתכוון, ונסיים בטיפ על דשן ביתי. רמז, זה מתחיל בקקי בדלי. איך. תודה רבי, ביי, אתה גאון, באמת. צבעי הקשת, שלום. שלום, אני מדברת עם איזי? This is easy, איך אפשר לעזור?
שלום, קוראים לי נטלי חדד, אני... נטלי חדד. יאללה, איציק. עזוב, לא יום טוב לשחק ברגשות שלי, אני על הפנים, גם ירדו לי 10 עוקבים באינסטה. מי זה איציק? נו די, אני אומר לך שלא בא לי עכשיו צחוקים, אז די, נו. טוב, בוא נתחיל מההתחלה. נו. קוראים לי נטלי חדד, אני מתחתנת בעוד 3 ימים. רגע, מה זאת באמת נטלי חדד? בוודאי. תוכיחי. איך אני אוכיח שאני אני? תעלי לסטורי שלך תמונה עם לשון בחוץ. חכה שנייה. אוי מלא, זה באמת את? תקשיב, את חייב לעזור לי. אני צריכה שידורי פרחים שצועקים קלאס. אוקיי, אז קודם כל אמרת קלאסה, אמרת צבעי הקשת. בואי ננסה לעזור לך, מה בדיוק מחפשת? בואי נדייק את זה. אמא שלי סיפרה לי משהו על אורקידאות שהיו בחתונה שלה בהוטל קריון. תראי, זה עולם קטן, לא, יש השגחה. אני מת, את לא מאמינה, בדיוק יש לנו עכשיו מכולה שצריכה להגיע, מלאה באורקידאות בלנקה מג'סטיק. די, איזי, אני אשלם כל מחיר. אני מה זה מצטער, אני לא יכול לעזור לך, ידיי קשורות, ולא בקטע קינקי. באמת, זה לא, הפרחים האלה מוזמנים לאיזה... טוב, איזי, אני אחזור אליך? אוקיי. Qu'est-ce qui se passe? את הורסת! rien. כל זה... נשק. תגיד לי, מה הולך פה? אני חשבתי שדוסים לא עושים צבא. חכו כאן. ברוכים הבאים, אני יעקב, החתן של פלייטמן. נעים מאוד. מתי אנחנו מקבלים את הסחורה? או-אה? טוב, אני רק הפנים של החברה, אתם צריכים לפגוש את הבוס. מי הבוס? שמרית אשתי, בואו. טוב, בוא נבהיר משהו, אנחנו לא מכירים, אבל אני יודעת מה אבא שלך עשה בשביל אבא שלי, אז אם הוא אמר לי לתת לך 13 עוזי, 50 מטולי רימונים, 10 טילי כתף, 17 קייסים של קלצ'ניקוב, 30 רימוני רסס, 15 רובים 7.62, 50 קילוגרמים C4, 30 ארגזי תחמושת 9 מילימטר ו10 גלוקים, אתה תקבל את הרשימה הנאה הזאתי, אבל, וזה חתיכת אבל, זה הביזנס שלי. זה לא שכונה פה, אני עובדת עם המדינה. אז אם תופסים אתכם הנשק הזה, או זה מגיע לידיים הלא נכונות וזה חוזר אליי, חברים מאושוויץ או לא חברים מאושוויץ, אתה מוצא את עצמך צף בירקון. היא צוחקת, אנחנו אף פעם לא זורקים את הגופות לירקון. תתכבדו. בוא נתחיל שתספר לי מה אתה הולך לעשות עם הנשק הזה. קבקוב. קבקוב חזר לארץ? כן. אתה רוצה להרוג אותו? כן. אני מבינה. לא יותר פשוט שאני אקח אותך למעלה בחצר ויעקב יתקע לך 2 כדורים בראש, יחסוך ממך את כל הבלגן הזה. היא צוחקת, אף פעם לא הורגים את האנשים פה. אז מתי אני שולח לפה מישהו שיקח את הסחורה? אינגלה, אתה תשלח לי פה מישהו שאני לא מכירה, אני אשלח לך אותו חזרה עם חורים כמו פומפיה. תן לי נחש, היא צוחקת. לא, את זה באמת עשתה. שרי, ממי, אני לא יכול לדבר עכשיו, אני באמצע. איזה פרחים? נו, אז אם זה מוזמן מראש, מה את רוצה שאני אעשה? תן לי לטפל בזה. נטלי, זה גולן, מה קורה? אז הוא אמר שהם כולם מוזמנים, אבל אם זה עניין של כסף, אני מוכנה לשלם יותר כמה שצריך. נטלי, תירגעי, את קלה, אסור לך להתעצבן ככה.
אל תדאגי, אני אטפל בזה, סגור העניין, שלחי לי את הכתובת ואני קובע את זה שם היום. אז אתה תהיה נחמד ותציע להם יותר כסף? ברור, אל תדאגי מותק, נו. ביום חמישי גמן סלוניקי. ואצלנו סלוניקי משפחה זה מקום ראשון. באיזה כיתה אתה? לא, לפעמים את אומרת שאני אירה באנשים. פשוט בדיוק מה קורה שאני אירה באנשים. אתה לא לך עולם שכל מיני מתברר. אמן. אז סיימנו פה? שנזוז פיז'ו. כן. קחו, שיהיה לכם. אל תעשו לטלפן אם תהיה בעיה. תודה. תוכל להסביר לי איך אנחנו נותנים סחורה של $1,000,000 לילד שפעם האחרונה שהוא ראה נשק זה במטווחים בצבא? אבא שלו סחב את אבא שלי 38 קילומטרים בשלג. אתה לא עושה את זה בשבילו, אתה עושה את זה בשביל אבא. אני עושה את זה בשבילך. סליחה, מי זה פה אבל הבית? ניל גולדברג, איך אני יכול לעזור? אני מחפש פרחים לחתונה. מזל טוב, ודאי, יש לנו פה הכל. בוא נעשה סיור, תגיד לי מה אתה אוהב, או שמחכים לאישה. אני מחפש אורחידאה בלנקה מג'סטיק. בלנקה מג'סטיק אין לנו כרגע, אבל אני יכול להזמין לך, אבל זה ייקח שבועיים. מתי החתונה? אני שמעתי שמחר מגיעה מכולה מהנמל. אתה מהמכס. אני עובד עם המכס עם... לא, אני משפחת סלוניקי. מכיר? מי לא מכיר? יופי. אז מחר אני מביא לך 40,000 יורו במזומן, אתה מביא לי את הפרחים. כיף? לא, שנייה. יש עם זה בעיה, כי זה מוזמן על ידי מישהו מאוד מכובד. ממש ניל. מה? הבטחתי לכלה שמתחתנת ב50, שאני אביא לה את הפרחים, שאני אהיה נחמד. אז שאני אקיים 2 הבטחות, או שרק אחת. בחירה שלך. זה... קח לי את קשקשת, תוסיף את זה לחשבון. הלו, יא מקסים. יואו, נילוש, אתה לא תאמין עם מי דיברתי מקודם. עם נטלי חדד, הדוגמנית מהאיסטור, שאני סיפרתי לך עליה. בקיצור, יום חמישי היא מתחתנת עם הבן של המאפיונרה, או לא זוכר... סלוניקי. איך ידעת? איך ידעת? מה? טוב. איליה, מה המצב זה שמה? מה קורה, בוס? מה שלמה קסנה, מתגעגעת אליי? לך תזדיין, שומע, אני צריך שתוציא לי 3 קונטיינרים ל-17 ג'. איך לסדר אותה? רק תוציא לי לשם, אני אסדר את זה. טוב, תחזיר טילקס למקום, כן? תרשום. 967-0800. ג'וני, אחי, שותפי היקר, אנחנו מכירים כבר יותר מעשור, ואנחנו עשינו דברים גדולים בארץ, בעולם, ואנחנו תמיד צחקנו שאנחנו לא נתחתן כי אנחנו נשואים לעבודה שלנו. אבל הנה הרגע שלך הגיע. אבל הנה היום שלך הגיע, ועכשיו אתה הולך לבגוד בנו עם כלה אמיתית. אז אני רוצה להרים כוסית לבן אדם שהוא... בואו נראה אתכם שעוברים על פוקר פייס עם 2 אלה. את על בוננזה, את על פיקס. גולן זה לא... תעיף את המשקפיים. שנייה, לא, גולן, חבר'ה. שנייה, שלי תהרוג אותי. אחי, תראה איך עפים עליהם. דורון! בוננזה! חוץ בזה שזה עסק שלנו, יש לך 60%. יש לי 60% בזה? יש לך גם 2 מקומות של צ'יינג' ושווארמיה בשונצינו. גם מיילים שאני שולח, אמר לו ברור.
יודע איך להוריד את קבקוב. הוא נוסע בפרארי, נכון? לי נראה לך שאבא שלך משחק בקקה, תגיד. סגרת עסקת נשק של מדינה קטנה בחינם. אז אתה לא מבין שיהיה פאקינג בסדר? בעל השחקים מתחתנים מהפעם, פעמיים, גג, 3. זרום, אחי, תשחרר. עכשיו אפשר לשתות משהו? טוב, סדר את הברדק. لازم اوقف شوي بالحمص. نو كاظم بدنا نفك الكونتينر. يا زلمه طيب تستنى لك شويه، بفوت على السريع وبطلع. 9 بآب اليوم. شو؟ 9 بآب، عيد هذا عند اليهود، كل محلاتهم بيكونوا مسكرات، بس ثمامهم ما شاء الله قديش بتكون مفتوحه. ابوي طلب. يا بسام بابا تعال حبيبي تعال. ليش؟ دوك لي هاي. كيف؟ والله زيك يا ابا. بس ايش عملتوا اليوم؟ يعني مستوى ميشلين. مستوى جنة يا ابا. حياتك خلص سيبنا مع المشلين هذا دخيلك. ايش الفرنسوي هذول زلمه مفهمهم بالحمص؟ وبقولوا كان عند ابو نبيل في بيروت، قال بيعمل احسن حمص في العالم. كانوا لساتهم ما كانوش هون. ما هم كانوا بدهم يجوا هون، بس صارت حرب لبنان، وبعدين حرب الخليج، وبعدين الانتفاضة، وبعدين تفجير البساط، ولك 30 سنة صلي بعمل حمص وبعد. يابا بنفع ينصرفوا يا زلمه. تعال شوف المطعم. طلع شوف. بفوت سات، عرب، يهود، سواح، كلهم انت بتطعمهم يابا. ايش بدك يا زلمه ايش تبع فرنساوي مفطس عشان اقول لك هذا الاشي؟ انت لازم تكون متاكد يابا. ولك بحبك. وانا يابا. حبيبي انت. أنا. بس بعدك بتفهمش. ابوي بده ايانا اكشر بيض. حكى 6 6:15 عند اليهود. صار 6:30. شكله هذا الكسام اختفى واخفى مصرياتك معه. مش عم يرد. تشارلي! ايش بدنا نعمل هسه؟ لا اتس اوكي، تشارلي قال لي بالنص إلنا. هيا. جيب السمي، خلينا نربطها. روح هسه روح.
לא שאני אבין, גם בחזור אתה לא תדבר איתי? מה יש לי להגיד? די, נילי. נילוש. די. אתה יודע מה הבעיה שלך? אתה מדבר עם סלב, השכל שלך נמס לתחתונים. די, נו, ניל. מה בכלל אמרת לה שיש לנו אורחידאות? מה אתה רוצה? אבל אני אמרתי לה שהאורחידאות מוזמנות. אני יכולתי לדעת שהיא תשלח לך עבריין? אבל עם מי היא מתחתנת? עם עבריין! אז קצת תפעיל את הראש! תפעיל את הראש. אני מחלקת מרקטינג וניו מדיה. עולם תחתון זה המחלקה שלך. היי ביצ'ז, מה המצב? והיום אנחנו נדבר על הם קטנים, הם חמודים, הם קצת דוקרים, אבל הם מאוד מאוד יפים. סקולנטים. הלו, קקטוסון. אוי, הנה ניל עם לקוח, בואו נלך לדבר איתו. איזה חתיך, נראה לואודד. what the fuck, זה הטלפון שלי. Whether you bring your own truck, so I have to organize the people to unload. Don't open the container. Okay, I'll pick it up Thursday. Thursday? That's impossible. What? I mean, Mr. Kabakov, you should probably know that Blanca Majestic, it's a delicate flower. And it's sun, you can't leave it in a container for 3 days. Very nice place we have here. I can't complain. So let me offer you a free piece of advice. Use the word impossible when addressing me. Next time that happens, you and your girlfriend will become permanent residents in this very nice place. Mr. Kabakov, I didn't I know you didn't. If I thought otherwise, I would give Dima a signal, стоять, and we'd be off looking for a florist that can take for a grand and shut its motherfucking mouth. I can't shut my fucking mouth. Kill me. Good. Thursday. Thursday, yes. Sorry about the mud. Life is mud. Besides, I'm not the one who has to clean it. רגע, אבל הוא לא נתן לי את הטלפון שלי. מה זה? איך! יואו, לא מאמין! הנה, זה לא מגיב לי! זה לא מגיב לי עכשיו! נשים אורז! מה קשור אורז? מה קשור? תביא לי את זה. לא רוצה. תביא לי את זה. של מי פה? למה זה תקוע סתם? אני לא מבין את השיקול דעת שלך לפעמים. איך אתה מחליט לייבא מכולה מלאה בפרחים לאיש הכי מסוכן בעולם? איך? גם לאיש הכי מסוכן בעולם מגיע פרחים. יפה. בטח הוא מנסה להשכיב איזה רוסיה 2 מטר, מה אכפת לנו? איזי, אני דיברתי עם הבחור ברוסיה ודיברתי עם הקוסם בנמל, הכל טוב. כן, אז למה הוא משלם לך כל כך הרבה כסף? זה לא הרבה כסף, זה המחיר. אתה רצית שנרוויח 20% יותר? כן, תעיף את זה, אמרתי. אני התכוונתי שנעלה את המחיר של הקקטוסים. אנחנו נקבל את הכסף והוא יקבל את הפרחים. אתה סתם מלחיץ את עצמך. פרחי באך. לקחת? נגמר לי, נו. יו, אתה גאון. בוא, אני מביא לך פרחי באך. תודה, ממי, ביי. אתה גאון. באמת. צבעי הקשת שלום. אז רגע, בוא שנייה שאני אבין, מה האופציות שלנו? או למות היום כי לא נתנו את האורחידאות, או למות ביום חמישי כי כן נתנו אותם? תוריד את הרגליים. נראה לי שזה בסדר, הפין בפנים. אז מה עושים עכשיו? מחכים שהחבר המושחת שלך מהנמל יבוא?
אני אומר, הכי טוב בוא ניתן לנטלי חדת הפרחים, נעוף קיבינימט לחול. אני מבחינתי יכול לגור גם בפנמה. פנמה? כן? איכס. אז מה אתה מציע? אני מציע שתשתוק קצת. תשעה באב הוא עיתוי משמיים, ועל כן אנו צמים ביום הזה. ואלו הטוענים שעיתוי של תשעה באב הוכתב על ידי הרומאים בגלל אבל ויהודה על חורבן בית ראשון, טוענים שקר. תשעה באב, כל עם ישראל אוכל חומוס אצל הערבים. איש באמונתו יחיה. יחיה, אני מת מרעב. יואו, איזה בן אדם נודניק קטן. אני לא מאמין שאתה עושה לי את השתיקות האלה. אתה עושה לי עכשיו את ונציה all over again. גם בוונציה, התנהגת בחוסר אחריות. יואו, ג'יזס! איזה בן אדם ניג'ס! שחרר כבר, זה היה לפני 4 שנים, אדוני! מה? שוב. הדוסים האלה נתקעים בכל חור. אני רעב. יואו, גם אני רעב. לאן נלך? אבו בסם. אבל לא התפייסנו. אתה במקרה פה. אני סתם רעב. אני סתם רעב. יעקב! יעקב! מה? אז אלה מה שאומרים הומואים. Bonjour chérie. Bonjour mamie. ישנת כמו מת. אני גמור. נראה שהיה לך כיף. אבל אל תספר לי, זה סוג של כיף. אני לא רוצה לדעת. מאמה אומרת שאם את לא רוצה שגבר ישקר לך, אל תשאלי אותו שאלות. היה נחמד, אין מה לספר. שרנו במשרד, הביאו בירות ובמבה וביסלי. והיה צחוקים, שמענו מוזיקה. ואז באו גם חשפניות, אבל אני לא הייתי בקטע. הגיעו חשפניות ואתה לא היית בקטע? ככה זה טו? ככה זה טו. אני בקטע רק של מישהי אחת. מי? אני לא יכול לספר לך, זה סוד. תגיד, אני ארצח אותה. משה, אני מת מרעב. אולי ניקח את אמא שלך לאבו בסם? נלמד אותה לאכול עם הבצל, כמו שאת אוהבת. אולי נספיק עוד משהו לפני שנסריח מבצל? אולי. disgusting. ايش؟ disgusting. شو اللي قال يهود بحطوا لنا بيض على الحمص؟ بس خليك تكون عارف انه 112 كنعة ابوي انه نفوت البيض للتفريط مصاري الله صرنا نعمل. يا היה לי עכשיו פיתה עם חומוס גרגירים וביצה. ייגמר הצום, נלך לאכול רגל כרושה אצל אבא. אני לא אומר לך חומוס, את מביאה לי עכשיו רגל כרושה. כן, אבל אתה יודע שעכשיו אתה פחות רעב. נכון. جيب واحد حمص واحد مسبحة بسرعة على هاي الطاولة. ويلكم كم بليز. סליחה, מה זה Sit down. مصطفى. You like hummus? Yes. This organic hummus and this דיום מסבחה. אפשר ביצה קשה? ביצה קשה. מה זה? מאיפה הבאת זה? מהסורי. הטורקי היה סגור. Que no tiene la hermosa, desde la mocosa. אתה לא יודע איפה הוא גר? אתה
בביצה הוסיפו לחומוס היהודים בתחילת המאה הקודמת. אבל אתה יודע. אבא פשוט שונא ביצים קשות. אפילו לקלף אותנו לא מוכן. אבא בסם זה אבא שלך? כן. אז אתה בסם? ככה זה עובד. אז נעים מאוד, אני איזי, וזה ניל, בעלי שיחיה. נעים מאוד. אהלן וסהלן. האמת שאבא שלי ראה אתכם בהתחלה, הוא חשב שאתם משלן. אבל אני ידעתי שאתם סתם הומואים. סליחה? אני מצטער, לא התכוונתי. אנחנו ממש לא סתם הומואים. אנחנו ההומואים אולי, תודה רבה לך. זה נכון שאבא שלך מגדל את החומוס בעצמו? כן, אבא פלאח. דור שלישי למגדלי חומוס. וגם אנחנו פלאחים. כן? כן. זה המכולה בחוץ, מלאה בפרחים שהבאנו עכשיו מהנמל. אנחנו גם מייבאים דשן. הנה, קח, תעשה לנו לייק בפייס. תגיד לאבא שלך שיתקשר, נעשה לו מחיר טוב. שוקרן, תהנו. יעתיק אל האפיה. להפיק. מה, למדתי בתיכון. כל יום צבע חדש. כל צבעי הקשת כפרה. אני חושב שיש לי פתרון. ניתן לה מהפנקטימן, נגיד איזה בלנקה מג'סטיק. נראה אותו דבר, יש לנו גם ערוגה מלאה. רק נקווה שהגורילה שלה עכשיו לא ישים לב שזה לא אותו פרח. נו, פגשנו את הגורילה שלה. אין לי דאגה כזאת. די, נילי, למה פיתה? למה? די. ليش مع ال 20,000 دولار تبعونك؟ ولك بعد جبت لك يا جوا راح تنسى ال 20,000 تصير تحكي معك بالسنتج. بعد إذنك بفضل أخذ ال 20,000. איזי, חכה לי רגע, אני הולך להביא משהו. יש לי פיפי, אני מת. איזי, בוא, פותחים. מה בוא? מה פותחים? קבקוב ביקש שלא נפתח את המכולה עד יום חמישי. אבל האורחידאות. שימותו האורחידאות, אני את המכולה הזאת לא פותח. לדעתי אנחנו צריכים להשקות אותם. בסדר, אחר כך אין לנו זמן. עכשיו בוא נעמיס את הפנקטיומים קודם, לפני שהקוף הזה מגיע, ונקווה גם שהוא לא ישים לב להבדל. אל תדאג. אמא, מה זה? פלן בי. זה היה של סבא שלי מהבריגדה. האמת כפרה, יפה לך אקדח. ויאללה, בוא, קובוי, בוא. רובה, סרוליק, בואו את הסחורה. את הרשימה של סלוניקי, תשאיר בפנים, יבואו לאסוף את זה. סליחה אח שלי יש בטוח. מה? לא השארתם לי כלום, ז'וניקוס. בוא נדבר עם המלצר, מה הבעיה? זה בסדר, אני אקח בפיתה עם ביצה. שלום, גברת גלם. גולני לא מדברת עברית. בונז'ור, מדאם גלם, je m'appelle גולן. Comment ça va? C'est qui le singe? C'est le cousin de Johnny, Golan. Très sympa, d'accord? Il est un peu con, non? Maman? תגידי לה שאני מאוד שמח לראות אותה, ושסדרנו לכם את עניין הפרחים לפלור. Golan, באמת? ברור. J'ai entendu, maman, ça y est, on a des orchidées pour le mariage. Des blanches majestiques? זה בלוש מז'סטיק. כן, כן, מה ששרי רוצה, שרי מקבלת. Tu vois, maman, quel prince charmant il y a ici. Des orchidées blanches majestiques en bon état en Israël, je demande à voir. ישראל. שרי, אולי נבוא איתכם, אני מתה כבר לראות את הפרחים. יאללה, בואו איתי, נלך יחד. ואחרי זה גם לג'וני ולי, שזה סידור קטן ככה לסיים. איזה עניין, שרי? סתם, לא, אנחנו צריכים לאסוף איזה משהו, איזה מתנה שחבר של אבא רוצה להביא לחתונה. נפתלי, אתה כבר ילד גדול. לא, אמא עסוקה, אין לי את כל היום. אז תבקש מלייקה. אני לא... קח את האבא. יעקב, תעשה לי טובה, אני לא מתמודדת עם זה. כן, אבטול. תגיד לו שחיים ומוישה חוזרים מהגן, שיקחו את ציפי ושיה ושילכו לחצר. השם ישמור. מה קרה? Excuse me, just for a moment. I need to find someone. Все нормально, все хорошо.
يا برو خلص ها Hello. I'm looking for a man. Khalid. Khalid? What, Khalid? We got fucked. ها؟ انتكنا. شوف انتكنا. يعني بفهم انه مش المفروض يكون هاد هون، هذا يجيب نص مليون يورو هيك شيء واحد بسام. نص مليون يورو؟ ركوز سامك يا من شرموطه ما ورطنا. خالد بحكي معك طلع علي. خالد. Who cares? We prefer the term sex workers. I don't care what you prefer. Who is Khalid? Khalid is my local partner. Hamas? Hezbollah? Daesh? Khalid is a playboy, darling. יעקב, תירה לה ברגל, אולי תדבר קצת יותר בהיגיון. יודעת מה קורה שם? יעקב. היום 9 באב. Look, I'm sure if you talk to Khalid, everything will be just fine. מה אם באמת הייתה טעות? אם הייתה טעות, זה אומר שאיזה חלד אחד מסתובב עכשיו עם המחולה שלנו. How does it work? Exactly. Exactly. Well, the man puts his penis inside the woman's vagina. I know how sex works. Thank you. Me and Yaakov have 10 children. 10 kids? Yes. The trailer. Okay. The trailer is the brothel, you see? We travel to many places where there are many men with needs and money. We cannot go to the city. Places like coal mines, army bases, boarding schools. Here we don't have a coal mine. We are like McDonald's. We make adjustments to better serve the local market. You know, here we have a yeshiva. full of religious boys. יעקב. אפשר להבין את המודל העסקי. צריך להתקשר לחלד. رد. الأخبار الموليس. رد يا زلمة. البوليس راح يوصلك ردت ولا لا؟ رد. الو. الو. Khalid, it's Eva. Eva. الشرموطة. Where are you? شرموطة. You won't believe it, but I'm here waiting. Look. חלד? מי זה? אני זאת שקיבלה את הזונות שלך. אני מניחה שאתה קיבלת את מה ששייך לי? כן. יופי, עכשיו תקשיב ותקשיב לי טוב. אם אתה רוצה לראות את החברה שלך בחיים, כדאי מאוד שלא תיגע לי בסחורה. ברור? ברור. טוב, אתה נמצא עכשיו בשדה מזרחית לביר אל-ואקד? איך את יודעת? אני יודעת. אנחנו בדרך לשם, אל תזוז. לא זז, לא זז. תודה. לילוש, סלוניקי הגיעו. בוא, תהיה לידי, אל תעשה שטויות. היי. יאללה, אתה לי חדש. יואו, איזה מהממת. ברוכה הבאה. תודה. אני רואה שהבאת גם את הגורילה איתה. איזי. אמרת? לא, סליחה. איזי. זה בשבילך, ג'ינג'י. תודה. טוב, זה הוואן, מלא בלנקה מג'סטיק כמו שהובטח. הנה המפתחות, אני מציע שתיקחו את הרכב איתכם לחתונה, ואני אבוא אחר כך לאסוף אותו. אז אתה תיקח את הבנות חזרה ונפגוש את הפרחים? מעולה. Excusez-moi, je ne comprends pas, là. Nous avons fait tout ce trajet long en voiture pour repartir immédiatement à la maison, je comprends pas. אולי נראה קודם את האורקידאות? מה זה? לא, מה זה רעיון לא טוב, נטלי? ממש לא. זה פרח מאוד מאוד עדין. השמש הישראלית לא עושה לו טוב, אנחנו המסנו אותו בחושך. הכי טוב שתפתחו את הוואן קרוב לחתונה. סמוך. נו, מה זה השטויות האלה? נסענו עד לכאן בשביל לראות את הפרחים האלה. היא רוצה לראות. קדימה, גולה, תפתח את זה. אני הייתי רוצה להתעקש על הנקודה הזאת, כי זה לא טוב לפרח. חבל על ההתעקשות שלך, זה לא בריא לבריאות. וואלה. וואו. אחד למאייר. Très joli, merci. Oui, c'est très joli, juste dommage que ce ne sont pas des orchidées blanches magestiques. Qu'est-ce que ça veut dire, c'est pas des blancas magestiques? Ça veut dire que ce sont des panctiums.
L'orchidée blanche majestique est toute blanche, comme son nom l'indique. Les panctiums, c'est l'orchidée du pauvre, des gens simples. Avec cette couleur rosâtre, là-dedans, tout le monde le sait. Maman אומרת שזה לא בלנקה מג'סטיק. זה בלנקה מג'סטיק, תת זן, עם הרוזה. היא אומרת שזה לא בלנקה מג'סטיק. מה זה לא, סתם צרפתייה, מה קשור? זה לא יודע שלנו, אנחנו נדבר עליה. לא, סליחה, זה... סטופ! אתה מנסה לעקוץ אותי? לא. אתה לא מבין. אני מבין טוב מאוד. האורחידאות שייכות ללב קבקוב. של קבקוב? לב קבקוב הזמין אותם לפניכם, והוא בא לפה ביום חמישי בבוקר לאסוף אותם. אני לא יכול להיות תקוע בין שתי משפחות פשע בגלל פאקינג סחלב! אני לא ניסי... פשוט לא רוצה למות. שבה. קח אותי לפרחים של קבקוב עכשיו. בכיף. I don't understand how you can do that. As a woman, I tell you. Please, you sell guns for a living. Did you know that a survey in Germany showed that sex workers are happier than dentists? Listen, I know that you think that what I do is terrible and horrible. But if you think about it, my job ends with an orgasm and a nap. Your job ends with dead people. Sex work is a $186 billion industry. How much? And as a woman, I have a right to get a piece of that action. So if I want to give a head for a living, who the fuck is going to tell me I can't? אלוהים ישמור. 186 for 1 year? Tax free? יעקב. חתיכת ביזנס, שימי. This is a new feminism. Get on the train. Jews don't have a great history with trains. لوين رحت؟ ايش هاد؟ ها؟ هاد ايش صار في مشاكل؟ انجنيت انت؟ عربي مع سكين يا زلمه، وين مفكر حالك باوروبا؟ دخل ربك، انا بكون من مره تعال مع القفيه وعلم الحماس وخلص. كازن اسمع كمان مره بتناديني كازن بنيكك. He's going to be a trouble for us? Khaled, trouble? No, he's a kind soul. He could never hurt anyone. Yes, I'm sure he's a wonderful pimp. יעקב, ברגע שאנחנו מקבלים את הנשק, אנחנו הורגים את כל מי שיודע על זה. כל מי שיודע על זה? כל מי שיודע על זה. שימי, זה 15-20 איש. אז? בית המקדש חרב בגלל שנאת חינם. זה לא חינם, זה $2 מיליון. את לא צריכה אחרי זה לקבור את הגופות. לא יזיק לך קצת התעמלות. Heureusement que tu disais que tu te mariais pas avec un mafieux. Non, de quoi tu parles? On est juste venu acheter des fleurs. C'est lui qui a sorti son âme. Golan nous a protégés, c'est tout. Adonai. Alors, ça non plus, c'est pas des orchidées blanches majestiques. حدا اجى. Welcome to the Middle East, bitches. Закончились приколы, тут папа не поможет, мама не поймет. Дают бери, берут беги, дают стреляй, стреляй, беги. Руки, руки выше, руки выше, руки, руки выше, руки выше, руки, руки выше, руки выше. שלום. מי מכם זה חאלד? אני חאלד. נעים מאוד. שמרית. הסכין הזאת בבקשה תזרוק לרצפה לפני שאורבך פה יחורר אותך. אוקיי, אורבך, בוא איתי. איפה הנשק? שום נשק, שום נשק! היה נשק במחולה הזאת. רק ברחם, שבעים.
כזה! איפה הנשק? רק פרחים. אני סופרת עד 3, ואז אני מתחילה לחסל את הסחורה שלך בחורה, אני מתחילה עם החברה שלך. חליד! הבה! 1. אתה פשוט... טיבי. 2. 3. ההומואים! תסביר. הפלאחים ההומואים. אני יכול? אוקיי. שני פלאחים הומואים. היו היום אצלנו במסעדה. הם נתנו לי את הכרטיס הזה, והם אמרו שהביאו מכולה מהנמל עם הרבה פרחים, ואני חשבתי שזה ממש מוזר, תגיד, אתה חושב שאני מטומטמת? יש עוד קונטיינר! יש עוד קונטיינר! יש עוד קונטיינר! יש עוד קונטיינר! תחשבי על זה. אם הקונטיינר שלנו אצלך, והקונטיינר שפה הוא לא שלך, יש רק הסבר אחד. הסגלה! יעקב. שוני, במה אתה מעורב? שרי, מאמי, לא עכשיו. אתה השתגעת לגמרי? ואתה? אתה ידעת מזה ולא אמרת לי כלום? מקשקשת על בלנקה מג'סטיק כאילו שהכל נורמל? שרי, מאמי, אני מבינה טוב מאוד. יומיים לפני החתונה אני מתעסקת בסידורי ישיבה ולשכנע את אמא שלי שאתה לא מאפיונר. שרי, מאמי, תקשיבי לי רגע. אף אחד לא צריך למות. על מה אתה מדבר? קבקוב בא לפה ביום חמישי לאסוף את המכולה? כן. אוקיי. אנחנו מתקשרים לשנורקל. הוא מקפיץ לפה את כל השוטרים של המדינה. לפה? והם תופסים את קבקוב עם מכולה בנשק גנוב, ואני ואת יכולים להתחתן. קבקוב הולך לכלא. וזהו. בוננסה. תענה. הלו. ניל! כן, זה ניל, מי זה? זה חלד. אני הבן דוד של בסם, נפגשתם היום במסעדה של אבו בסם. חלד, מה זה לא זמן טוב עכשיו? ניל, יש לי את הקונטיינר שלך, חביבי. סליחה? יש לי פה קונטיינר מלא פרחים, ואני מאמין שהקונטיינר שלי אצלך. אתה יכול להביא את זה לפה עכשיו? יכול לבוא לפה עם הפרחים? בטח, ברור. אני יוצא עכשיו. תבוא לבד. ברור. קבקוב כן הביא פרחים. Qu'est-ce qui se passe? Non, s'il te plaît, arrête. Ты мне звал? Я через час освобожусь. Поедем в Бацру. Надо контейнер забрать. Бацру? Ты сказал в четверг ехать. Ты что, не понял? Я ему не верю. Еще польет мои цветы. Грамотно. Давай. אורבך, סרוליק, אתם לוקחים את הערבים והפרחים, אני יעקב והזונה ניקח את הבחורות. והרכב? הרכב יישאר פה בינתיים. אני לא הייתי משאיר את הרכב. כן, אני אפרקו לך אותו בשנייה. יאללה, אחלה. טוב, על הראש שלך הם יפרקו את הרכב. והמג'סטיק שלי? יהיה לי מג'סטיק? כן, בטח. מה זה? ברור. ברור, מאמי שלי, ברור, חיים שלי, אני אוהב אותך. שותם. אתה תיקח נטלי והאימא שלה ותעופו מפה. אני אחכה לערבי. כשהוא יגיע, אני אטפל בו. ג'וני, אתם יכולים לקחת בבקשה את איזי איתכם? מה? שטויות, בייבי, מה אתה מדבר? אנחנו ביחד לתמיד. איזי, די. אי אפשר לדעת מה הערבי הזה יביא לפה. איזי, אתה בא איתנו. עדי, מאמה. ג'וני, יש אקדח ספייר בתא כפפות. השתגעת? ואני ארגיש שאתה בא לזיין אותי. אל תדאג, אתה לא הטיפוס שלי. זה טיפוס של כולם. קפה? אתה רוצה? יד, אתה רוצה? Like the sailor said, quote, ain't that a hole in a boat? My head keeps spinning, I go to sleep and keep grinning. If this is just to be
beginning. My life is gonna be beautiful. She's telling me we'll be wed. She's picked out a king-size bed. I couldn't feel any better or I'd be sick. Tell me quick, oh, ain't love a kick? Tell me quick, ain't love a kick in the head? מה אתה עושה פה? חכה לפרחים. חשבתי שאתה יותר בעניין של זונות. מה? קיבלנו איזה בית זונות נייד, איכשהו יושב עליך בול. איזה זונות? פה של הערבים. סלאם עליכום. שלום, שלום. איפה הפרחים? פה. איפה הנשק שלי? פה? אני רוצה לראות בעין. בבקשה. אז אני לא צריך להרוג אף אחד? חביבתי. אז מה? נתקעת עם הזונות? השם ישמור. וניל היה, מה זה חתיך למות. והיה כאילו עניינים בחתונה, זה שאבא שלי רדף אחרי ברבור מקרח, אני סיפרתי לך, נכון? שיט, הוא בדרך למשתלה. מה? קבקוב. פאק! Qu'est-ce qui se passe? סרולי קורבך, שחרר את הערבים. شفتلك كله بصير تمام يا زلمه. ايه حبيبي. צ'רלי בן זונה. מה, הקוסם מהנמל? כן. 20,000 שילמתי בשביל שכמעט ירצחו אותי. 20,000? כולם שילמים 15. טוב, בואו נכניס את המשאיות, נחליף את הטריילרים? לא! מה? גנרל יסואליו, היה לי פה קטס ביד. אהלן, זה גולן, לא מתאים עכשיו. פאקינג פוקר פייס. סוזי מאמומה. שני, או מון דיו. מאמי שלי, יהיה בסדר, תחזרו הביתה. אל תדאגו לי. זהירות מון אמור. שיט. איפה הגלגל, את יודעת? מאיפה אני יודעת? Alors, ça, c'est sûr qu'on n'est pas chez les mafieux, hein? עלינו לשבח. ביטה שמרית, קודם כל החרדים, כמו באלעל. אחרי התפילה, תודה. אתה ליצן אתה, אה? אוקיי. كازن لا انا مالك سعر تفضل احمد بسام عين بعد ما جالسة Eva, are you making coffee for Arab in the... خالد Okay, why don't I take this to my ladies, huh? اوكي Okay. ladies ניל, קופי חזק, כמו שאתה אוהב. אני מאוד דואג לפרחים. תראה, תראה איך היא התקופה הזאת. הפסקה קטנה, נו, זה חם, וזה שלי גם ככה. מה קורה פה? שום על היהלומים. Ok. זאת גם כן עומדת לי בדרך, לא תזוז. En tout cas, je retiens qu'il vaut mieux éviter de crever quand ton meilleur pote est une tarlouse. מה יש לה? מה היא רוצה? שלום, הכל בסדר. תחזיקי את זה רגע. איפה זה יש אנגל כזה שמכניס אותו, איזי, לא? אתה בטוח שאתה מסתדר? כן, נו. Non mais excuse-moi, il va y arriver ou non, la tarlouse? מה יש לך? אני לא יכול לעבוד ככה. מה, אני לא שומע שהיא מדברת עליי טוטוטו באוזן? מה זה הטרלוז? היא אומרת שכל הכבוד לך. לוז. מרסי. כמה חתיכות עציץ אמרת יש לך פה? 800? זה אומר שיש לנו פה... 200 מיליון. Can you get blow the money when the check clears? I feel slow lanes and non-name stress.
invested if your chick digs the style. She wild for the taking, but I'm giving her less. זה בטח צריך להספיק לי יותר מבן אדם אחד. כנאמר, ואהבת כמוך לרעך. מספיק בשביל לחלק לשלוש. 4? Maman, j'ai peur. Tout ça ne serait jamais arrivé si j'avais pas insisté sur ces fleurs. Je voulais juste que tu sois fière de moi, que tu vois que mon Ma chérie, mais de quoi tu parles? Oui, bien sûr, je suis fière de toi. Oui, mais tu parles tout le temps de ton mariage à l'hôtel de crime. Tu parles. Si j'en parle tellement, c'est parce que c'était le seul jour où j'ai été vraiment heureuse avec ton père. La vie avec lui était un tel cauchemar, il m'a rendue tellement malheureuse. Je me suis raccrochée au seul souvenir heureux que j'avais avec lui. Mais toi, tu te maries avec un homme qui t'aime vraiment, qui est prêt à tuer pour te protéger, et ça... Mais ça rend ton mariage beaucoup plus classe que le mien. I did it! Bravo, Izzy! Super, on a battu le meilleur record du monde. I'm sorry! I'm sorry, actually! I'm sorry! I have a gun! I have a gun! Be careful. I need these black flowers. Be careful. I got some diamonds, take it. למה, על 38? You look here? Look here too. You found? אחרי זה נעשה ספירה. אחרי זה נעצור הכל, נעשה ספירה של הכל. Give me diamond. אליי, נפל. נפל, לתת לו. Give me the diamond. על כמה אתה? אליי. אליי. What the fuck is going on here? Mr. Kabak. Всех связать, алмазы собрать. Ну-ка посмотрим, что Дед Мороз на вечеринку нам принес. Я полагаю, пушки ортодоксам, шлюшки арабосам. Ты знаешь, кто я? Я Лев Коваков. И пока я не замочил здесь всех, скажи мне, пожалуйста, что здесь происходит? Я ничего не знаю. За такую прелесть мои друзья дадут хорошие деньги. Нужно лучше пулю в лоб получить. Чурка. Пуля в лоб будет последней. Kavakov! I'm Shimrit! Fleischman's daughter. Rebel's daughter. Drop the weapons! Drop the fucking weapons! Johnny, what a wonderful surprise. Shut up! Tell him to drop the fucking weapons. Tell him! Move away! Move away! Hey, old Johnny. You've grown so much since I killed your mother. Shut the fuck up! What's the plan, Johnny? Are you going to shoot me? Shut the fuck up! Яркий падает с небес.
אוקיי, מייזי, תחזיק חזק. אנחנו הולכות להציל את הגברים שלנו. Qu'est-ce qui se passe? אותם, qu'est-ce qui se passe? كازن تمام حبيبي؟ ايفا هذا اخر مره بتطلب مني اصفك يا عبد الشرموطه It's Wonder Woman, bitches! Yo, ראיתם את זה? זה בסדר? נילי, מה זה? ירו בך? מה עשו לך? אמא שלי, למה חזרת? כי אני אוהבת אותך, ג'וני סלוניקי. כי אנחנו ביחד. אנחנו משפחה. ואצלנו סלוניקי משפחה זה תמיד מקום ראשון. מה ככה? וואי ככה. מה? אתם כבר לא צריכים את הנשק, נכון? אני חושב שאנחנו בסדר. אפשר לחלק את היהלומים כפי שסיכמנו ולהסתלק מפה? ג'וני, בוא נתחתן עכשיו. אני ואתה. החתונה היא ביום חמישי. חמישי זה מסיבה גדולה עם השמפניות והפרחים ורחבת הריקודים וניצב שנורקל ושר התשתיות. בוא נתחתן עכשיו. אני ואתה. אני יכול לחתן אתכם אם אתם רוצים. יאללה, בואי נתחתן. Qu'est-ce qui se passe? טבקו, מה אתה אומר? זה בסדר שדוד סולומון יבוא לחתונה? אה? How lucky can one guy be? בלי שאלות, אני אמסור הצהרה קצרה, בבקשה. אני גאה לבשר שהנחנו את ידינו על לב קבקוב. ממשלת ישראל גאה לכוחות הביטחון ומשטרת ישראל. במבצע הזה השתתפו מאות שוטרים ששוב הוכיחו שאינם מכילים את הפשיעה המאורגנת. ונעשה שימוש במגוון אמצעים ויכולות סייבר מתקדמות. משטרת ישראל הוכיחה הלילה, היא ראויה לאמון הציבור. תודה רבה. שאלה אחת. אני אמרתי שמשפחת סלוניקי מעורבת בתקרית הזאת. אין תגובה. Beautiful, I've sunshine enough to spread. It's just like the fella said. Tell me quick, ain't love a kick in the head? The fellow once said, ain't that a kick in the head? Like the sailor said, quote, ain't that a hole in a boat? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. If this is just the beginning, my life is gonna be beautiful. She's telling me we'll be wed. She's picked out a king-size bed. I couldn't feel any better or I'd be sick. Tell me quick, oh, ain't love a kick? Tell me quick, ain't love a kick in the head? הייתי בכל מקום, הייתי בכל מקום, צפון וגם דרום, בקור וגם בחום. הלכתי ודרכתי ונסעתי וניסיתי, גם בשביל הזה פסעתי, כי בכל מקום הייתי. הייתי בכל מקום, הייתי בכל מקום, צפון וגם דרום, בקור וגם בחום. הלכתי ודרכתי ונסעתי וניסיתי וירדתי ועליתי, את הכל אני ראיתי. בדרומה, בדימונה, בצפונה, קריית שמונה, קריית ארבע, נס ציונה, כפר ורדים, כפר הס ויונה, רמתיים, גבעתיים, שעריים, נהריים,
במעלה אפרים, בשפרעם, בברעם, בגברעם, משגבם, גבעת רם, קריית ים, ירוחם, יוקנעם, גם בג'יש, בחריש, בחורפיש, חלמיש, אל עריש, חבל לכיש, בכל דרך, בכל כביש, ואדי מילק, ואדי ערה, בתמרה, צוק מנרה, בין השאר גם בחווארה, ברמאללה, בירנבאללה, ברפיח, חוספיה, בסוסיה, סבסטיה, בת שלמה ומאיר שפיה, באר טוביה, פארק חיריה, בנורדיה, פרדסיה, דבוריה, נהריה, גם בבקה אל גרביה, ובטובה זנגריה, בלפוריה, עיסאוויה, הרצליה, תרקומיה, בראש פינה, בנימינה, בכל ארץ פלשתינה. הייתי בכל מקום, הייתי בכל מקום, צפון וגם דרום, בקור וגם בחום, הלכתי ודרכתי ונסעתי וניסיתי, גם בשביל הזה פסעתי, כי בכל מקום הייתי, הייתי בכל מקום, הייתי בכל מקום, צפון וגם דרום, בקור וגם בחום, הלכתי ודרכתי ונסעתי וניסיתי וירדתי ועליתי, את הכל אני ראיתי. באשקלון, בגעתון, תלמי יוסף, קרני שומרון, מבוא חורון, בהר חרמון, בהר תבור, בהר מירון, מצפה רמון, שבי ציון, בחבצלת, השרון, בסביון, איילון, גוש קטיף, גושי ציון, עמיהוד, אחיהוד, ובלוד, וביהוד, אין הוד, אין חוד, אין חרוד, איחוד, כן אוסר, כן איגר, נאות סמדר, נאות הכיכר, מפל התנור, נחל עמוד, דלת אל כרמל, קלת אמרוד, ביודפת, בבצפת, בנצרת, באפרת, במתת, קריית גת, בערד, באילת, בית ג'אן, בית שאן, שדה בוקר, שדה תימן, רמת גן, נחל דן, עין זיוון, בית דגן, גם בגן השלושה, גם בלהבות הבשן, גם במרום הגולן, וגם בבריכת הסולטן, כפר מלל, נהלל, גם בכרם, מהרל, ניר דוד, תל עמל, גם על סוס, גם על גמל. הייתי בכל מקום, הייתי בכל מקום, צפון וגם דרום, בקור וגם בחום, הלכתי ודרכתי ונסעתי וניסיתי, גם בשביל הזה פסעתי, כי בכל מקום הייתי, הייתי בכל מקום, הייתי בכל מקום, צפון וגם דרום, בקור וגם בחום, הלכתי ודרכתי ונסעתי וניסיתי וירדתי ועליתי, את הכל אני ראיתי. פרדס חנה, רעננה, בנתניה, כפר כנא, גם בטירה, באופירה, גם בתקווה, גם שפירה, בית ג'יברין, קצרין, מודיעין, בבלעין, גם בתקוע, בגלבוע, בכל חבל בנימין, בעתלית, בבית ליד, רמת הנשיא, כפר הנגיד, בית השיטה, צוקי עובדה, גם בבקעה, גם בגדה, גם בירכא, ג'סר א-זרקא, בכל חור שעל הקרקע, בעפולה, במטולה, גם כן באגם החולה, באכזיב, אלישיב, נווה עתיד, תל אביב, גם בחולון, גם בבת ים, גם כן במזכרת בת ים, בלטרון, צ'לבון, אילבון, מונוסון, הנוגדים, הגושרים, מפלסים, מרשימים, נחשונים, נחלים, חרחיתים, פרזיתים, תל עדשים, עמות השבים, הגדר הטובה ובבית הרבה, מיסוד המעלה, ירדתי עד לתעלה, כשאגיע עד הלום, אני אתחיל מההתחלה. הייתי בכל מקום, הייתי בכל מקום, צפון וגם דרום, בקור וגם בחום, הלכתי ודרכתי ונסעתי וניסיתי וירדתי ועליתי, את הכל אני ראיתי. אבל לא הייתי בחוץ לארץ, פעם הבאה.